טוב, אז כמעט שבוע שלא על הסרטון לערוץ. אני יכול מאוד להבין כאילו את התסכול שחלק מכם אולי הרגישו לגבי כל השבוע האחרון שלא עלה כמעט סרטונים. מה זה כמעט? לא עלה בכלל סרטון בערך מיום שישי או שבת האחרון. אני מצטער שככה יצא, אתם יכולים להיות רגועים כי אני לא פורש או משהו כזה, פשוט היה לי קצת עומס. וזה דבר שקורה, זאת אומרת זה יקרה מדי פעם, אני... כן, אני עסוק לפעמים ולא יכול לעשות סרטונים. אבל בכללי אני ממשיך לעלות, אוקיי? זה ככה סתם, שתדעו לפני שאנחנו מתחילים. אז היום ככה רציתי להרחיב ככה לעניינים שאולי קצת לא קשורים למשחקים. עברתי על העיתונים של הימים האחרונים וחיפשתי איזה משהו אקטואלי לדבר עליו. אז הידיעה הכי מרעישה שהייתה כאן בתקופה האחרונה זה המהפכה השנייה במצרים, בתוך שחלק מכם מכירים, ומלחמת האזרחים בסוריה, שזה לא כל כך ידיעה חדשה, זה כבר די הרבה זמן רץ. אז קודם כל לגבי הסיפור במצרים, אני יודע שזה כאילו שוב פעם לא קשור למשחקים, אבל ככה חיפשתי משהו מעניין אולי ככה להסביר, לעדכן, אז מצאתי. מה שקרה שם זה שלפני שנה הייתה מהפכה שבעם המצרי עשה מרד אזרחי כנגד הנשיא שלהם שקוראו לו מובארק. הם היו מתוסכלים שאין להם דמוקרטיה, ומה שקרה זה שהם חיו בלי יותר מדי זכויות. זאת אומרת, לא היה להם יותר מדי אפשרויות לבחור את הנשיא שלהם, לא היה להם כל מיני זכויות בסיסיות, זאת אומרת, זה היה דיקטטורה. אז היה להם גם עוני כבד, כאילו בלי יותר מדי תקווה לעתיד. זה סתם, אני מוסיף. כי זה משהו חשוב, בדרך כלל מה שמוביל למהפכות האלה זה חוסר של תקווה. כאילו, אנשים פשוט אומרים, אוקיי, אין לנו יותר מדי מה להפסיד, אז בואו נצא לרחובות ונעשה בלגן. אז הם החליטו להפיל את הנשיא הקודם ולעשות בחירות. מה זה להפיל? הם יצאו כולם לרחובות ופחות או יותר עשו מומות, נהרגו כמה מפגינים, ומובארק ראה מה שקרה לקדאפי. לפני איזה קדאפי היה שליט בלוב, והוא נרצח בדם קר. מה זה בדם קר? כאילו פשוט עשו עליו לינץ' ברגע שמצאו אותו. אז כן, הוא לא רצה לסיים את זה ככה, אז הוא פשוט נכנע וירד מהמקום שלו, בעצם ויתר על הנשיאות. אז אחרי זה היו בחירות במצרים, וכל מצרים בעצם החליטו לבחור מישהו בשם מוחמד מורסי, שהיה שייך לארגון האחים המוסלמים. כשהוא עלה לשלטון, הוא החליט להפוך את מצרים לאיזושהי סוג של מדינה דתית, שעד אז מצרים הייתה יחסית חילונית, כאילו היה מותר לנשים ללמוד באוניברסיטאות, זאת אומרת, היה שוויון זכויות די בסיסי. עכשיו, בנוסף לכל זה, שהוא ניסה כאילו, אתם יודעים, להפוך את זה למוסלמי ידה וכל זה, הוא ניסה לחוקק חוקה שנותנת לו סמכויות רבות וכוח כמעט, כמעט בלתי מוגבל. זאת אומרת, פחות או יותר להפוך אותו שוב פעם למישהו בלתי מנוצח, כמו מלך, כמו מה שהיה קודם. אז העם המצרי ראה את זה, את כל הקומבינה שהוא ניסה לעשות עליהם, והחליט, אם הוא לא מקיים מה שהוא הבטיח, אז נעיף גם אותו. ואז התחילו שוב פעם מהומות חדשות במצרים, זה עכשיו קרה בזמן האחרון, עד שלפני יומיים שלוש ככה, הרמטכ"ל המצרי ראה את כל המהומות שהיו, הוא ראה שהעם, כולו מיליונים מתאספים שם בכיכר תחריר הזאת, לא יודע אם שמעתם את המושג הזה, זה כיכר מרכזית כזאת בקהיר, ובעצם מה שקרה זה שהרמטכ"ל המצרי הודיע לנשיא שהוא מפוטר, וזהו, והוא עצור עכשיו, זאת אומרת, הנשיא מורסי נכנס למעצר. עכשיו, דרך אגב, יש נשיא זמני במצרים, והתקווה היא שהוא יוכל לתת איזשהו ככה תקווה למצרים, ובעצם לקיים את כל מה שהם כל כך רצו כל הזמן הזה, זאת אומרת, דמוקרטיה וזכויות, ושוב פעם שיפור בכלכלה וכל הדברים האלה, כי מצרים במצב די גרוע. אז העניין הבא שרציתי להסביר הוא מה שקורה בסוריה. אז למי שלא יודע, כל העניינים האלה של מהפכות התחילו לפני שלוש שנים בערך, שאז הייתה מהפכה בתוניס, ואז בלוב, ואז במצרים, ואז בעוד מקומות בעולם הערבי שבהם אין בחירות, בעצם יש שם דיקטטורה. ובסוריה התחילו המהומות לפני בערך שלוש שנים, וזה נמשך עד היום בצורה של מלחמת אזרחים מלאה, זאת אומרת אזרחים מול צבא. והמצב בסוריה הוא שמיעוט של אזרחים העדה הלאווית היה שולט ברוב של אזרחים סונים, זאת אומרת מעט אנשים שולטים מהרבה אנשים, מה שגרם לאי צדק ואפליה. זאת אומרת הרבה אנשים מרגישים קיפוח, סליחה לא פיקוח, קיפוח. והרוב הסוני החליט להתמרד והתחיל מרד גלוי כנגד משטר, בעצם המשטר זה הצבא. זאת אומרת התחילו לתקוף את הצבא, והתחילו לעשות מהומות והפגנות, ונהרגו אזרחים, ואז התחיל מרד ממש מלא. וכשהוא התחיל, הצטרפו למורדים כל מיני קבוצות מוסלמיות קיצוניות שהרוויחו מנפילת המשטר העלאווי. איך הם הרוויחו? אם המשטר העלאווי נופל, אז אין שלטון מסודר, ואפשר להקים שם תשתית טובה לטרור ואימונים של מחבלים, ובכלל, בעצם נהיה שם כמו אפגניסטן כזה. אז כן, במשך שלוש שנים שהמלחמה שם נמשכה, נהרגו 100,000 אזרחים סורים, זאת אומרת גם צבא, גם אזרחים, גם מורדים, ולכל צד הצטרפו כל מיני גורמים חיצוניים ככה שניסו להשפיע על כל מה שקורה באזור. בצד של המשטר הסורי עומדים רוסיה שמחמשת אותו, וארגון חיזבאללה שעוזר לצבא הסורי בלחימה, ובצד המורדים עומדים עשרות ארגוני טרור מוסלמים שרוצים שיהיה במדינה איזשהו כאוס. ו... יש שמועות שארצות הברית שוקלת כאילו לסייע למורדים בצורה של כל מיני, אני יודע, אימונים, ציוד לחימה, ו...
כאילו, הדילמה של ארצות הברית היא שאם ישלחו ציוד לחימה ומאמנים, מי שירוויח יהיו ארגוני הטרור שבסוף ישתמשו בנשק כנגד בעלות הברית של ארצות הברית. למשל, אנחנו, ישראל. אז כן, זה פחות או יותר מצב. אני מקווה שזכתי להסביר לכם את הכל בצורה ברורה ופשוטה. מן הסתם יש עוד הרבה ניואנסים קטנים כאלה ותוספות שלא אמרתי כאן, אבל את כל הניתוחים המעמיקים אתם יכולים למצוא באינטרנט בכתבות, כי באמת יש המון מידע על זה, אתם יכולים פשוט לחפש. וזהו, כאן סוף הסרטון. אם נהנתם, שמנו את זה בבקשה, ושיהיה לכם המשך שבוע טוב. יאללה ביי.